As I go, I am here. Baruch haba, baruch haba, shmoyna. Israel Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shma Yisrael, Adonai Eloheinu. Adonai Melech, Adonai Malach, Adonai Noch, Adonai Baed. Adonai Melech, Adonai Malach, Adonai Noch, Adonai Baed. Adonai Melech, Adonai Malach, Adonai Noch, Adonai Baed. Adonai Melech, Adonai Malach, Adonai Asaba Hebrews Mechubid with Amida the Brochus, the Red Brochus. בחויק בשער רויסום וצצאוב חוסם באויס בריס קוידש אל קיין בסחר זויס אל חייך אל קיין וצרינו צווה להציל ידידו שערינו משחס למען בריסוי אשר סום בבשרינו ברוך אתו אדוינוי קוידס הבריס אלוהינו ולהי אביסינו קיים את הילד הזה לא ביבו לי מוי ויקרא שמוי בישראל נחשון בן חיים ישמח אוהב ביוצאיך לצוב וסוגל אימוי בפריבית נוק הכוסוב ישמח אוהביך ובאימך וסוגל יולדתך ובנהמה ואוהבו עלייך וערך מסווי ססס ודומויך אוי נעלו ודומייך חיים ונהמה זוכה לא אלום בריסוי דובר ציבל אלף דו אשר קורץ את אברום ושבוסוי לישחוק וימידל ליעקב לחויק לישראל בריסוי לאום ונאמה ויום על אברום וציצוק מנוי בין שמיין אז יומים כאשר ציבוי סוי אלוהים הוידו לה דוי נוי כיתוי לא אלום חסדוי
הידול אדוני כיתוי כדולם חסוי נחשוין בן חיים זה הקטון גדול יהיה כשם שנכנס הבריס כן יכנס את תוירו לחופו למעשים טובים מי שבערך אבא זן עבור מצווי יעקום השענדו בשום הוא יבורך את היל רחן נימון נחשוין בן חיים בעבור שנכנס הבריס וכל הכל מבורך ומוסוי וכשם שנכנס הבריס כן יקונק את תוירו ולחופו ולמעשים טובים מזל טוב You're doing great. ויהיה אדוני למלך על כל הארץ והיום הוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד מזל טוב, מזל I'm not sure if I'm going to be able to do that.